הלכות יום הכיפורים. מסכת יומא, פרק ח' משנה ט', אומר כך, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אחטא ביום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר. עד שירצה את חברו. את זה דרש רבי אלעזר בן עזריה. מכל חטאתכם לפני השם תתארו. עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר. עד שירצה את חברו. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארין ומי מתאר אתכם? אברכם שבשמיים, שנאמר ביחזקאל למדבר, וזרקתי עליכם מים תאורים ותארתם. ואומר בירמיה י"ז, מקווה ישראל השם. מה מקווה מתאר את הטמאים? הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. זו המשנה במסכת יומא, פרק ח' משנה ט'. אנחנו רואים מהמשנה, במשנה הדרכה נאמנה לתשובת האדם ביום הכיפורים. אי לכך, כתובה המשנה מייצגת דרך תשובה זו, מבקשים לנו לפרשה כך שתהיה לתועלת ושימוש אמיתי על פי פנימיות התורה. כדי להציג, כדי לדון בזה מספר תמיות, אנחנו מבקשים להציג שיבוא עבורנו בסיס לדיון במשנה זו. א', מדוע בחלק הראשון האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, ישנה כפילות? ואילו בחלק השני בכתוב וכתב יום הכיפורים מכפר, אין כפילות. ב', מהו ההבדל בין תשובת האדם לבין כפרת יום הכיפורים? הרי יום הכיפורים מעצמו מכפר, כך למה צריך את תשובת האדם? ג', מדוע אין יום כיפורים מכפר על עבירות שבין אדם לחברו? ד', מדוע נוקט שיום הכיפורים מכפר ולא הקדוש ברוך הוא מכפר? ועוד שבסוף המשנה אומר רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. יש עוד הרבה שאלות על המשנה הזו, ולקחנו רק ארבע שאלות שדרכם נדון בעניין. ראשית, יסודות בלימוד פנימיות התורה. הטהרה. הטהרה היא הפעולה נצרכת כדי להגיע ליראה. כבר הורנו חז"ל שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. דהיינו, שוויתור על הגאווה שיהיה לכלוך ממנו צריך להתנקות, לא אפשרי שיעשה על ידי העליון, אלא האדם צריך להסכים פנימית לרעיון שהוא מוותר על האגו שלו. אגו זה אינו החשבת היותו כפרט יותר מהכלל. שבת פרטיותו יותר מהכלל. דהיינו שחושב שהכלל בא בעבורו ולא הוא בא לשרת את הכלל. עצם התשובה היא להשיב את הפרט אל הכלל. זה עצם התשובה. אם באדם אל הכלל בשביל פרטיותו, לא יוכל הוא לשוב אל הכלל. שהרי כל רצונו את הכלל אינו בשביל הפרט. והופכו להיות הכלל. מבקש שהכלל ישמש אותו, דהיינו שיהיה פרט בתוכו. וסותר הוא את החוק האומר שכל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. הבסיס של כל הטומאה היא עבודה זרה. בה שם האדם את עצמו כחשוב יותר מהכלל. ויתור על הפרטיות הוא הוויתור על עבודה זרה. על כן התשובה היא תיקון שעשה אברהם אבינו בוויתורו על תפיסת הפרטיות המבוטאת בהגשמת האלוקות לעולם הזה. הגשמה זו מורידה את הכלל ומצמצמת אותו לזמן ולמרחב הקיימים בעולם הזה. צמצום זה הוא ראיית האלוקות בפרט במקום ראייתו בצד האמוני, שום מעבר לכל הפרטים. ויתור
ראייה זו מבטאת את התפיסה המדעית הנמרודית ויתור על הפרטיות וקבלת אמונה אחד הם ועל כן התשובה מחייבת קבלת אמונה אז זו התארה שממנה שאותה צריך לקיים סיכום יסוד התארה התשובה היא עבודת העירה בה מבטר האדם על פרטיותו ורואה עצמו כעבד לכלל עבודה זו רק האדם עצמו יכול לעשות ההבדל בין יראה לאהבה זה יסוד שני ולאחרי בית היסודות הללו נוכל לפרש קצת את המשנה המצוות שבין אדם לחברו מבוטאות במושג קנה לך חבר שונות הן מעבודת האדם בהתבטלותו לרבו שהעבודה זו היא בבחינת עשה לך רב המושג עשה הוא בבחינת נעשה ונשמע דהיינו עבודה למעלה מהדעת והיא קבלת רבו כמורה שמיים מבקש אדם בקבלת רבו להתעבר במחשבת הרב לחשוב רק דרכו ולעשות רק לפי הבנת רבו כפרט המשתייך לכלל שהוא רבו שונה עבודה זו מאהבת חברים שעבודה זו מבטאת עבודה בתוך אדם ונתונה היא בעיקר במצוות שבין אדם לחברו חבר הוא מלשון חיבור ואין צורך בהתבטלות של חבר לזולתו אלא צריכים להיות הם בבחינת כתף אל כתף שווים במטרה המשותפת אף שלכל אחד מהם תפקיד שונה במרקם המשותף ביניהם המצוות שבין אדם לחברו מכשירות את האדם לאהבת השם בעוד שהעבודה בין אדם לרבו מכשירה את האדם ליראת השם עבודת התארה היא ההקדם לבחינת העירה יום הכיפורים הוא יום התארה בו עיקר העבודה עיקר עבודת האדם מבחינת התבטלות של הפרט אל הכלל שמשויכת היא לעבודה בין אדם לרבו סיכום ההבדל בין יראה לאהבה מצוות שבין אדם לחברו מכשירות את האדם לקניית אהבה ולא לעבודת ההתבטלות מצוות שבין אדם למקום הן מכשירות את האדם ליראת השם. פירוש המשנה ותשובות על התמיהות. אנחנו הולכים לפי המשנה, כתוב הרומר, אכתה ואשוב, אכתה ואשוב. האומר, אמירה כידוע היא מלשון אמירי העצים. המושג אמירי העצים מבטא את גובהו של העץ, דהיינו צמרות העצים. האנשה הנגזרת ממושג זה מבקשת להדגיש שהדברים הנאמרים חשובים הם ביותר לאומרם. יתרה מכך, מהווים הם מעין כתר המהווה כלל לכל שאר הדברים שבהמשך. הכתר הוא מבחינת הכלל המכפיף את כל הפרטים אליו. על כן במקומות שנראית מושג אומר, כמו שפה אנחנו ראינו שהמשנה מתחילה האומר, הכתב השוב, מה נביא מכך? נכון, נכוון הבנתנו לכלל הצריך להתבהר לאחר תיבה זו. דיינו, האומר, בא לומר שיש כלל שהוא הכלל של המשנה. אחריו מה כתוב? האומר, הכתב השוב, הכתב השוב. כאשר אדם מכוון עצמו לחטא, מעשה החטא מגביר את השתוקקות האדם לאותה מטרה אליה כיוון את מעשיו. עוד פעם, אם אדם מכוון את עצמו לחטא, הוא אומר, אני הולך כדי לחטא. אז מעשה החטא לא רק שהוא מצטער עליו,
הרי שהוא חוטא, אלא זה עוד מגביר את ההשתוקקות שלו. כאשר אדם חוטא בשגגה, יכול הוא לשוב בתשובה באופן שכל שגגותיו נעשים לו לזכויות. זאת במי ששב בתשובה מהירה, כדי שגם זדונותיו יעשו לו לזכויות, צריך הוא לשוב בתשובה מאהבה. להיות ביום הכיפורים הוא בחינת טהרה ולא אהבה. אין אפשרות לעשות תשובה על בחינת זדונות. הגברת ההשתוקקות מרחיקה את האדם מיכולתו לוותר על השתוקקות זאת. כאשר אדם חוטא בשגגה, מצטער הוא על החטא. צער זה מאפשר לו לעשות תשובה. אך אם בכוונה תחילה פועל את החטא, אוהב הוא את מעשה החטא ולא יוכל להיפרד ממנו גם אם ינסה. כאשר אדם מכוון נפשו לעשות טוב, אך יוצא שהחטיא את המטרה שהיא מבחינת החטא, יכול החטא אף לסייע לו לעשות תשובה. זאת בתנאי שכיוונו למקום הנכון והחטיא את המטרה. ואז ידע בפעם הבאה להסיט את עצמו לדרך הישר. הירידה תשמש לו כמנוף לעלייה. בעוד שהאדם המכוון למקום החטא ואף משיג את מבוקשו חס ושלום, תהיה נפשו מכוונת ביתר סט לאותו חטא, כך שהתשובה ממנו אפשרית רק על ידי תשובה מאהבה. בכפילות אחטא ואשוב רואים אנו שעצם כוונת האדם לחתור גרמה לו לחתור שוב. עצם השניות הפכה את החטא למותר לאדם, לבחינת עובר עבירה ושונה בנעשית לו כיתר, כפי שכתוב ביום הפייבב. על כן אין בו את המנוף של הצער המסייע לצאת מחטא. אם רואה אדם שחוזר הוא על אותו חטא, משמע שיש דבר מה עמוק יותר אליו הוא משתוקק מאשר המבוקש במעשה החיצוני. ראוי שיחדור לעומק הדברים ויחפש את הכלל המכריח אותו לשוב ולחטא. לכך מבקשים לנו להסביר שכאשר החטא פועל שוב ושוב, גורם הוא להעמקת החטא בנפשו של האדם. עוד יש לראות בכפילות את מושג הגוף, בו יש ריבוי, היות והגוף הוא מבחינת המקום להרגש האדם, זה היה מבחינת ליבו. מבינים אנו שהחטא חדר לליבו ואינו נמצא רק כעירור שאפשר להסיתו, אלא שהאהבה והתשוקה לדבר הפכה להיות חלק ממנו בשר מבשר. עוד יש לומר שגאוותו של האדם היא האומרת אחטא ואשוב. האדם תולה את התשובה בו עצמו ונמצא עדיין בביטחון עצמי, שהוא אחד הכשלים הגדולים ביותר שיש לאדם. כל זמן שאין האדם מיואש מעצמו, אינו יכול להיות פרט הכפוף לבורא. המושג השוב משים את האדם כבעל יכולת גדולה יותר מאדונו, שאומר לו שאלו לו לחטוא, היות וזה יסיתו מהדרך. וכן האדם צריך להאמין שיכול הוא לשוב בתשובה. אלא שצריך האדם לסמוך על התשובה רק כאשר יש לו כוונה לתשובה. אך אם כוונתו וצמרות דבריו המה אחטא, לא יכולה לעשות תשובה. דהיינו הוא רואה את עצמו בצמרת העץ, ככתר, ככלל. ועל כן ביטחונו עצמי ניסה מעל האמירה של אדונו. יוד וגאוותו, קיר הבא, הפוכה עם התשובה. בה צריך האדם לוותר על פרטיותו, לכן אין מספיקין בידו לעשות תשובה, שזה המשך המשנה. מי הם אלו מספיקין בידו? מה זה אין מספיקין בידו? על מי מדובר? וכי אין רצון העליון שיעשה האדם תשובה? אלא שדבריו עצמו הם אלו שאינם מספיקים בידו, כי לא יהיה מסופק הוא מהתשובה. זה שאין מספיקים בידו. הוא לא יהיה מסופק מהתשובה. גם אם תהיה תשובה, הוא יזרוק אותה. לא תהיה זו תשובה על שאלתו, היות ואין בו חיסרון לאותה תשובה. אין לו באמת שאלה כדי לבוא לתשובה. על כן,
כל המכוון ליבו לחטוא, הופך להיות ליבו נגוע, הוא מוסט מלקבל תשובה. שאלתו היא שאלת גאווה, היא לא שאלה כדי לקבל תשובה. הוא לא שואל שאלה, הוא שואל תשובה. והתשובה שלו, שהוא יכול לחטוא. יכולים אנו לראות בני אדם שכל כך נגועים במחשבה מסוימת, למשל בשעת כעסם או בשעת עצבותם, עד כדי שאף דברים הברורים כמפורסמות, אין הם יכולים לקבלם. אין הדברים נשמעים לאוזנם. לאחר שמשתנה מצבם הנפשי, תמהים הם. כיצד לא שמענו את הדברים הכל כך ברורים? כיצד היינו כה רחוקים מהבנה שכל אדם פשוט יכול להבינה? תאמר לי שכל אדם שמעט יתבונן לעברו, יהיה תמה על חוסר הבנתו בעבר, בדברים כה פשוטים שהיום מבינם הוא יותר. מבקש את המשנה להזהיר את האדם, שצורת ההתנהגות של אחטא ואשוב, גורמת לאדם להיות לא קשוב לאמת. כך שגם האמת, שגם אם האמת תופיע מולו, יסלקה ממנו ויאמר לה, לכי לך, מחפש אני את האמת. ייתכן אף שיאמין בכך, ובכך רחוק הוא אף יותר, כי לא תוכל נפשו לקבל אפילו את העובדה שהוא חוטא. על כן יהודי יקר, תרם שמתרוצצת בנפשך המחשבה, שחז ושלום תבצע חטא ולאחר מכן תעשה תשובה, דע לך שבונה אתה נפש שאין לה אוזניים להקשיב לאמת. משנה אתה את נפשך ואת כל הבינה מצויה בך כיהודי שאוהב אמת. הסתכל סביבך לכל אותם אנשים השומעים את האמת ומתנקרים אליה. האם מבקש אותה שכזאת תהיה נפשך חז ושלום? בטוחה לי שנפשך אומרת, לי זה לא יקרה, הרי אני יודע מהי האמת. אך דע לך יהודי יקר, שחזל שאוהבים אותנו, נתנו לנו הזרה הזו כפיקחים המובילים את העיוורים בידם. וכמו מבקשים מאיתנו, היזהרו מהמכשול הנורא הזה של הביטחון העצמי שנמצא רק בעת הפעולה. ולאחר מכן, יש בו שינוי הנפש ממש, עד כדי שאינה שומעת יותר את דברי האמת, ורואה בה בהם כדברים סתמים במקרה הטוב, וכשקר במקרה הרע. המשך המשנה, אחטא ביום הכיפורים מחפר. אין יום הכיפורים מחפר. ככה מלמדת אותנו המשנה. סמיכתו של האדם על יום הכיפורים אינה ראויה כאשר מדובר על חטא מכוון. הוא כבר לא אומר אחטא באשוב, אומר אחטא. לא נורא, ויום הכיפורים יחפה. הרי זה יום טהור. עוד מעט הגיע יום הכיפורים, נלך קצת לבית הכנסת, נתרום משהו אולי, נקנה כיסא, הכל יהיה בסדר, נלך גם בלבן, לא סתם. יום הכיפורים הוא הזמן המסוגל בו יכול האדם לעשות תשובה. תשובה זו כאמור, היא תשובה מהירה על בחינת הגאווה. תפיסת האנשים, תפיסת ההמון, שהזמן עושה את שלו, נכונה היא, אך בתנאים מסוימים. התנאי שאינו מתקיים הוא, כאשר ישנה כוונה, שמותר אתה לפעול נגד המטרה אליה אני רוצה להגיע. ולקוות שהזמן יעשה את שלו. הזמן עושה את שלו כאשר האדם מכוון מצד עצמו להגיע למטרה אותה מבקש הוא שהזמן יעשה. והזמן בא כמסייע בהגעה לאותה מטרה. כאשר אדם פועל נגד המטרה, ודאי שהמסייע לא יוכל להיות אותה תוספת שמכריעה את כף המאזניים להגעה למטרה, שהרי אין לי סיוע לכוונת האדם. יום הכיפורים וכל זמן אחר ממועדי ישראל לא באו להחליף את עבודת האדם, את עבודתו של האדם, אלא אינם רק זמן מסוגל בו יש יכולת לאדם
לפעול את התיקון הנצרך בסביבה נוחה יותר לפעולה. אין הזמן עושה את העבודה במקום האדם, אלא רק מייצר סביבה קוסמית ראויה. על כן אין לו לאדם לסמוך על הזמן. יכול הוא לסמוך עליו כאמור כמסייע. כאשר הוא עצמו משים את כוונת ליבו כמרכז הכוח, כמרכז כוח העבודה שצריכה סיוע מהזמן הקוסמי. אמירתו של בעל הסולם בפרי חכם יכולה לסייע לנו להבין עניין זה. אומר בעל הסולם שאין הקדוש ברוך הוא מסייע לאדם במה שיכול הוא לעשות לבדו. על כן הזמן שנתן לנו הקדוש ברוך הוא אינו מבחינת מסייע, הוא אינו בא כתחליף לעשיית האדם, אלא רק כתוספת. יום הכיפורים הוא רק כתוספת לעבודת האדם ואינו בא במקומה. אל לו לאדם לקוות שיחטא ויום הכיפורים יכפר, אלא עליו לעשות כל שביכולתו כדי לשוב בתשובה, ואז הקדוש ברוך הוא יסייעו בבחינת יום הכיפורים. עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם למקום הן מבחינת גאוותו של האדם, שאינו מקבל את המקום, דהיינו את הבורא. ככלל אליו, אינו מקבל את הבורא ככלל, אליו הוא צריך להתפתל. היות ויום הכיפורים הוא מבחינת יום התארה, והיות ותיקון הגאווה הוא מבחינת התארה, הכל יום הכיפורים מחפר על העבירות שבין אדם למקום. עבירות שבין אדם לחברו, יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. היחס של אדם לחברו צריך להיות יחס של אהבה. אהבה בנויה מיראה מוקדמת לה, המכשירה את הקרקע ליצירת אהבה לחברו. העבירה שבין אדם לחברו היא ביטול אהבה. העבירה, כן? העבירה שבין אדם לחברו היא ביטול אהבה. ביטול זה נובע מאנוכיות וגאווה. יום הכיפורים מכפר על בחינת הגאווה, ולא על בחינת האנוכיות. כן אומרת לנו המשנה, עד שירצה את חברו, ולא עד שיואב את חברו. הריצוי, הינו תיקון הגאווה, נעשה על ידי בקשת הסליחה מחברו. עבודת יום הכיפורים אינה באה, אינה מבחינת אהבה, ועל כן אין היא יכולה לכפר על עבירות שבין אדם לחברו. למרות זאת, רואים לנו שישנו תנאי, שמקל. דהיינו עד שירצה את חברו. כפי אמור לעיל, על כן זאת העבודה ראויה היא ליום הכיפורים. איזה? עבודת הריצוי. יש לשים לב שמלמד את אותנו המשנה שתחד בפני חברו, שהוא הגאווה על חברו, המפריעה לאהבה, אותה מתקנים לנו ביום הכיפורים. דהיינו רק שוללים את המפריע, אבל עדיין אין זה תיקון שלם. השלמות היא בהגעה עם החבר לאהבה. ישנה כאן כפרה, אך לא תשובה מאהבה. את זאת ניתן להבין ביותר מדברי רבי אלעזר בן עזריה, אומר, מכל חטאותכם לפני השם תתארו. אינו אומר תתקדשו, שקדושה היא אהבה, אלא תתארו, שתארה היא רק סתירת הגאווה. בשך המשנה, אמר רבי עקיבא אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים. תארה היא בחינת התבטלות של התחתון לעליון. כל פרט מתאר כאשר מתכופף הוא לכלל בו הוא נמצא. התכופפות זו היא בחינת הענבה בעקבותה ירושים את העירה, כפי הכתוב במשלה עקב ענבה עירת השם. משבח רבי עקיבא את ישראל ביום תארתם, היות והכלל אליו הם מתבטלים הוא הקדוש ברוך הוא, אביהם שבשמיים. אומר לפני מי אתם מתארים? מי הוא מבחינת יסוד שהיא מידת ההשפעה, מדרגת נשמה המושפעת לתחתונים. בלשון רבים היא נקראת מים. מי בלשון רבים זה מים. והם המים של מקווה
מקווה טהרה של ישראל, דהיינו שהיא מידת ההשפעה. מי הוא מבחינת האותיות משם אלוקים המתחלק למי שהוא מידת ההשפעה ואלה שם מידת הקבלה בסוד אלה אלוקיך ישראל. חטא העגל התרחש בעקבות עיבוד האמונה שהיא הנקראת מי, ונשארו עם מבחינת רצונות הקבלה נקראים אלה ולהם רצו לעבוד. החיבור של מי לאלה הוא בחינת התארה המשלימה את שם אלוקים בצירופם. זהו מה שמרמז רבי עקיבא שאומר לישראל שם מתארין לפני מידת ההשפעה נקראת מי, שהיא בחינת הכלל המתאר את אלה, וכן מי מתאר אותם. לשם מה צריך כפילות זו? למה צריך לומר להם? רבי עקיבא, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? למה הכפילות? אלא ישנו כלל חשוב בעבודת השם, שבכלל אמיתי, כפי האדם, כפי שהאדם פועל למען הכלל, כך הכלל מסייע לו. אין זה אומר שמותר לאדם לפעול למען הכלל רק כדי שהכלל יסייע לו. אדם לפעול למען הכלל כי זוהי האמת, שצריך להיות כפוף לכלל. כך עושה ממילא כדרך לוואי, הכלל מסייע לו. ושמרמז לנו רבי עקיבא, שעם ישראל נמצאים ביחסי גומלין אמיתיים על פי כלל עליון, שפועלים הם כלפי הכלל, וגם הכלל פועל כלפיהם. מתוך כך ניתן להבין שכלל זה הוא כולל, הוא כלל אמיתי, וזהו שבחם של ישראל. שנאמר, המשך המשנה, טוב, אנחנו נעצור פה כי כבר אנחנו עברנו את הזמן, אבל כך צריך להבין את המשנה, שמניחה לנו את הדרך לתשובה אמיתית, כדי שנראה ביום התארה החשוב של עם ישראל איך לעשות תשובה. כל דרכי התשובה כולם מכוונים לתארה, וכל הטעויות נובעות מכך שרוצים להגיע לאהבה, לא כל הטעויות, אבל הרבה מהטעויות נובעות מהצורך והרצון להגיע לאהבה במקום לוותר על הגאווה. וויתור על הגאווה מצריך איזושהי תנועה של האדם. הדברים לא נעשים לבדם, אלא צריכה להיות הכנה לקראת תשובה הזו. ההכנה היא בעשרת ימי תשובה, שבכל יום ויום אנחנו צריכים לעשות תשובה על מידה מסוימת, מיוחדת, שהיא התשובה הזו, היא מכינה אותנו לקראת היום הגדול, יום התארה הגדול שהוא יום הכיפורים. אם אין לנו עושים את העבודה, עשרת ימי תשובה, שבהם יש שתי הבחנות, הבחנת המציאות והבחנת עבודת המציאות, שהגדלת הרצון היא המציאות בעשרת ימי תשובה. אבל התשובה הנצרכת כפי יום הכיפורים של ויתור הגאווה היא העבודה שנצרכת ביום הכיפורים, בסליחה, בעשרת ימי תשובה, כהכנה ליום הכיפורים. וסיעה היא בכפרות שעושים, ואת זה נלמד בעזרת השם בעניין הכפרות, נלמד את זה ביום חמישי בעזרת השם. עד כאן היום, תודה רבה.